בוא נדבר שנייה על אחת ההרפתקאות הכי גרועות שיצא לי להריץ. אז אם ראיתם באחד הסרטונים לפני זה, דיברתי על זה, איך אפשר לקחת איזושהי הרפתקה כתובה ולהפוך אותה לקצת יותר אישית, סוג של לעשות לה קסטומייז כזה, שיותר מתאים לקמפיין שלכם. אולי הרפתקה לא מתקיימת בעולם שדומה לשלכם, אם אתם בהומברו משהו כזה, או שהרפתקה מתקיימת בעולם מסוים ואתם מרצים לפי עולם אחר שהוא מוכן. ודיברנו על זה, איך אפשר בעצם לשנות קצת אלמנטים פה ושם ולקשר אותם לקמפיין שהוא גדול יותר. כי בדרך כלל הרפתקאות כתובות הן הרפתקאות שהן באות ב... סוג של אולי כמה levels, או הרפתקאות קצרות יחסית. אז יש דרכים לחבר אותם לקמפיין גדול ושלם שנניח ואתם מריצים. אז אני גם עושה את זה לא מעט, אני חופר בכל מיני מקומות, בדימס, גילד וכאלה, וכל מיני הרפתקאות כתובות, גם חינמיות, שאפשר לקרוא אותם, לקבל מהם רעיונות כלשהם, או להריץ אותם בצורה מסוימת, אבל להתאים אותם לקמפיינים שלכם. אז באחת הפעמים, בקמפיין שהרצתי עד לא מזמן, קמפיין ארוך טווח שמתקיים בעולם של אברון, אמרתי, וואלה, אני רוצה לחפור ולראות איזה קמפיינים, איזה הרפתקאות ואיזה חומרים בכלל יצאו למהדורה 3 של D&D, 3.5. כי אין הרבה חומר למהדורה 5 כרגע, לפחות באופן רשמי מאברון, אז אמרתי, וואלה, 3 זה מהדורה ששרדה די הרבה זמן, ומבחינת אברון היה שם די הרבה חומר. אמרתי, וואלה, נקרא, נשנה קצת את הדברים, נתאים אותם למהדורה 5, ונעשה את זה. ומצאתי אחת הרפתקאות יחסית ישנות כאלה, נקרא Whispers of the Vampire Blade, בעצם לחש של חרב הרפדים. והספר אומר שזאת הרפתקה לדרגה 4 במהדורה 3, וכרגיל זה קבוצה של 4-5 שחקנים. במקרה שלנו היו, אם אני לא טועה, 5 שחקנים, והם היו כבר ברמה קצת יותר גדולה, בסביבות ה-5-6 כזה. אז אמרתי, אין בעיה, במהדורה 3 האויבים הם נראים יותר חזקים יחסית למהדורה 5, בגלל שהשיטה היא קצת אחרת, יש את כל העניין של המספרים, של האדוונטג' במקום פלוסים ודברים כאלה. אז אמרתי, אין בעיה, גם ככה האויבים שיש שם, כשעברתי על ההרפתקה הזאת, אמרתי שזה בעצם דברים שיש גם במהדורה 5, יש שם הרפדים, יש שם עוד כל מיני דברים כאלה ואחרים. אז אמרתי, אין בעיה, לא אמור להיות יותר מדי מסובך, וזה גם ייתן עוד כל מיני דברים להמשך, לחבורה שלנו, מה לעשות אחר כך, אולי עוד קשרים, עוד כל מיני דברים שיכולים לנבוע מהרפתקה הזאת. סבבה, מה אומר הסינופסיס? סינופסיס אומר, ופה אני עוצר שנייה, יש פה ספוילר, אם אתם חושבים להריץ את ההרפתקה הזאת, או שאתם שחקנים ויש לכם איזשהו חשש שיכול להיות שיריצו לכם את ההרפתקה הזאת, כנראה שאל תראו הלאה, אני לא עובר על כל ההרפתקה, אבל אני כן אעבור על איזה 3 נקודות מוזרות שיש שם. אז זאת הזרה, ספוילרים בהמשך, אבל אני באמת לא חושב ומאוד מקווה שלא יריצו לכם את ההרפתקה הזאת, לפחות לא כמו שהיא כתובה. אז ככה, בקצרה, ההרפתקה הזאת, מישהו שעובד בעצם לטובת מלך של מדינה מסוימת, אחת המדינות באברון, בשירות חשאי, זה חשוב, נתחיל מזה, בשירות חשאי, סוחר את השירות של הדמויות שלנו, של הגיבורים שלנו, בדרגה 4. שוב פעם, אני מזכיר שזאת הרפתקה ממהדורה 3-3.5 לשחקנים בדרגה 4. סוחר אותם כדי שהם ימצאו מישהו, סוג של מרגל שלהם, שברח ולקח יחד איתו חרב. חרב מסוימת, שעדיין בתחילת הרפתקה לא ברור מה זה. קיצר, הוא לוקח אותה ובורח לאנשהו. והתפקיד של השחקנים זה בעצם לרדוף אחרי הדמות הזאת, להשיג את החרף, עדיף גם להשיג את הדמות הזאת בצורה חיה, פחות או יותר, כמה שאפשר, כי הוא בעצם סוג של מרגל חשוב, בן אדם כישרוני, ולא רוצים להרוג אותו כל כך. אבל העיקר זה להחזיר את החרף, ולהשתדל במקרה והתאפשר להחזיר גם את הדמות הזאת, את המרגל הזה. וכל ההרפתקה זה בעצם חבורה שרודפת אחרי מישהו, היא מבוססת על זה שהם לא משיגים אותו בתקופה מסוימת, אלא המרדף הוא בעצם מה שחשוב פה, עד שבסוף, סוף סוף, אחרי כל מיני תקלויות וקרבות על רכבת ועל ספינה מעופפת וכל מיני דברים כאלה, שזה דברים די מגניבים. אחרי כל זה הם סוף סוף מגיעים ויש קרב סופי עם סוג של בוס עם הדמות הזאת, שמסתבר שהיא ארפד. הדמות הזאת הפכה לארפד, שגם לזה נגיע. יש שם כל כך הרבה דברים לא הגיוניים לגמרי, והבנייה של ההרפתקה הזאת היא לדעתי כל כך לא טובה, מהבחינה שפשוט ההרפתקה הזאת קובעת מה השחקנים שלנו עושים. וזה משהו שחשוב לשים לב, זה
משהו שאני לפחות מנסה להימנע מזה, אני מניח ומקווה מאוד שגם אתם, שלא להגיד לשחקנים שלכם מה הם עושים, לא להחליט את זה בשבילם. וגם על זה עשינו סרטון לפני זה, תראו את זה פה. אז בואו נדבר על שלושה דברים עיקריים שאני ממש לא אהבתי אותם, והם נראים לי עד עכשיו די עזועים לגמרי בהרפתקה הזאת. דבר ראשון, מישהו שבעצם אחת הדמויות הדי חשובות בשירות החשאי של ממלכה לא קטנה, בעצם לפי שטח, אם אני לא טועה, זה ממלכה הכי גדולה, אבל זו בעצם ממלכה די חזקה ורצינית, סוחר דמויות שלנו, שהוא לא מכיר אותם, אין לו שום רקע עליהם, אלא כתוב כזה, אולי הוא שמע על כל מיני הרפתקאות שהם עשו לפני זה. גם אם הוא שמע על הרפתקאות שהם עשו לפני זה, כנראה שהם לא עשו אותם בצורה הכי חשאית שיש. והוא צריך לזכור אותם בעצם למשהו שהוא חשאי. זה כבר מוזר. דבר שני שקצת מוזר לי, בעניין הזה רק, כן? הם בדרגה 4 אמורים להיות, כן? שלנו היו קצת יותר, אבל דרגה 4, אפילו למעדורה 3-3.5, ששם המספרים הם גדולים יותר, זה עדיין די כלום. כאילו, לא, הם, בוא נגיד, הם לא חננות עם 4 hit points, אבל הם לא יותר מדי רציניים. זה בסך הכל דרגה 4. ומישהו שהוא דמות כל כך רצינית בממלכה, בשירות חשאי, לא יכול להשיג לעצמו דמויות או גיבורים בדרגות גבוהות יותר אולי? נראה לי קצת מוזר, אני לא יודע. אני לא הייתי סוחר אנשים שאני גם לא מכיר, גם אולי שמעתי עליהם משהו, כדי לעשות משהו כל כך חשוב ולהחזיר חפץ קסם כל כך רציני, בדרגה 4. לא יודע, נראה לי ממש ממש עזוי ומוזר. עכשיו כן, אפשר להגיד שכן מחפשים לפעמים, נגיד שירות חשאי, יכול לחפש מישהו שיעשה בשבילו משהו, מישהו שהוא לא מכיר, איזה שהם דמויות שהוא אין לו שום מחויבות אליהם, כדי שאחר כך יהיה לו יותר קל להיפטר מהם, בוא נגיד ככה. אם פתאום מתופסים אותם, אז כולם יכולים להגיד, אנחנו לא יודעים על מה אתם מדברים, אתם לא, הם לא עובדים בשבילנו. לא שלנו, תעשו איתם מה שאתם רוצים. זה הגיוני, במקרה הזה זה הדבר ההגיוני היחיד שאני רואה שם, אבל עדיין דרגה 4 זה קצת ממש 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 מוזר לי. אז בואו נדלג על כל המפגש והמבחנים המוזרים שיש בהתחלה, שהדמות הזאת מנסה לבחון את הדמויות שלנו, אם הם באמת רצינים כאלה וזה. עזבו, זה גם די מפגר ולא קשור בכלל למשימה הזאת, אבל נניח. הדבר הבא, סבבה, הדמויות נפגשות או סוחר אותם, נניח הם מסכימים והכל, מסכמים על כסף, הם מקבלים סוג של תמונה של הדמות הזאת עם החרב, שזה קצת מוזר, כי לא אמורה להיות תמונה של הדמות הזאת עם החרב, אולי תמונה של הדמות וחרב בנפרד, אבל לא תמונה של הדמות עם חרב, כי בעצם הוא גנב אותה וברח, אבל נניח שגם זה הגיוני, סבבה, הם לוקחים, ובעצם המידע היחיד שיש להם כרגע מהעיר הזאת שהם מתחילים את המרדף, זה שהוא בורח לכיוון כלשהו, לכיוון של עיר בירה של מדינה אחרת, צמודה, ומילה אחת, קרל. בעצם כל מה שיש להם זה סוג של 5 אותיות, קרל, K-R-E-L-L, על חתיכת נייר שהוא ניסה להשמיד. לא יודעים מה זה, לא יודעים אם זה שם, לא יודעים אם זה שם של מקום, לא יודעים אם זה אולי פשוט חלק ממילה כלשהי, לא יודעים כלום, פשוט 5 אותיות. הם מגיעים לעיר הבירה הזאת, אחרי מרדף ובלה בלה בלה, והתקלויות וכאלה, והם אמורים בעיר בירה, שזה בדרך כלל העיר הכי גדולה שיש, בדרך כלל, בתוך המדינה, מדינה אחרת לגמרי, שהם לא מכירים, אין להם אף חבר שם, אמורים למצוא בן אדם, שהשם משפחה שלו זה משהו בלה בלה קרל. ככה זה יוצא לפי הרפתקה הזאת. עכשיו תחשבו, אתם בעיר, אין אינטרנט, אין שום דבר, כן, יש אולי קצת קסמים פה ושם, אבל איך הגיוני שהם בכלל יחשבו על הקרל הזה, כאילו משהו קרל, וזה הדבר היחיד שיש. יש כל כך הרבה דברים שאפשר להתמקד בהם, אפשר לנסות, לא יודע, ליצור קשר עם איזה שהם אולי מרגלים בעיר הזאת, ואולי מכירים או גנבים או כל מיני דברים כאלה, או להשתמש בכסף, להגיע לאנשים שהם מומחים, שהשתמשו בכסף, לשלם להם משהו. קרל, כאילו, והם לא יודעים שזה שם, באמת, פשוט כל מה שכתוב זה קרל, אנחנו לא יודעים מה זה, אנחנו לא יודעים מה. איך הם אמורים בכלל לחשוב על משהו של שקשור לקרל? אני לא יודע. הספר כותב שברגע שהם מגיעים לעיר בירה, הם יכולים להשתמש במה שהיה במעדורה 3, gather information, בעצם
לאסוף מידע עם ככה וככה דרגת קושי. למה? אתם בעצם נותנים איזשהו הוק כזה, בעצם איזשהו רמז, שכל מה שהשחקנים צריכים לעשות זה להגיע לעיר ולגלגל קובייה? כאילו, אז מה כל הקטע ברמז הזה? אפשר היה לכוון את זה בצורה אחרת. אני הייתי צריך לשנות שם ממש הרבה דברים, כי אף אחד לא חשב על הקרל הזה בכלל. השחקנים אפילו נראה לי שכחו את זה אחרי שהם שמעו את זה, כי ברגע שיש לך פשוט 5 אותיות, שאתה לא יודע מה זה, לא יודע למה זה קשור, לא יודע בכלל שום דבר על ה5 אותיות האלה, זה יכול להיות כל דבר. אז אני הייתי צריך לשנות שם מלא דברים, ולעשות סוג של מסיבה באמבסי, בעצם בשגרירות של מדינה אחרת, וזה, ואיכשהו בצורה כלשהי, בגלל שהיה גובלין בחבורה, והם די נדירים, וכולם נחשבים כאלה, חננות כאלה, אז בגלל שהשגרירות הזאת רצתה להראות שהיא כן אוהבת את כולם ולא גזענית בכלל, אז הזמינו את החבורה הזאת בגלל הגובלין הזה ועוד כל מיני דברים שהם עברו באמצע. אז זה הדבר השני, ובאמת, ממש לא אחרון. אז אחרי המסיבה הזאת ועוד קרב ועוד התקלות עם המיני בוס הזה שבסוף יצא ארפד, פה בעצם הם פחות או יותר מבינים שהוא ארפד. ושזאת בעיה, כי ארפד במיוחד במהדורה 3, במהדורה 5 קצת חתכו אותם פה ושם, הם עדיין יחסית רציניים, אם אתם נלחמים בהם בלילה, אבל בעיקרון במהדורה 3.5 הם היו עוד יותר רציניים, באמת, זה היה אויב לא רע בכלל. אבל גם במהדורה 5 הוא רציני, עכשיו פה בעצם מבינים שהוא ארפד, ופה מתחילה כבר הדילמה אם להמשיך לרדוף אחריו או להגיד לא, אבל במקרה שלנו השחקנים כן החליטו להמשיך והם המשיכו והיה קרב על ספינה מעופפת ופה ושם, עד שהגיע לקרב ברכבת, ורכבת בעצם מתפוצצת שם לחתיכות, מלא פצועים, מלא הרוגים, השחקנים גם פצועים, אבל איכשהו שורדים, ומה שקורה, ככה, בוא נגיד, הסצנה היא כזאת, לילה, זה חשוב, רכבת מפורקת, אם ראיתם תמונות לצערכם ולצער כולנו, כשקרו תאונות רכבות, זה מראה רע מאוד. אז תחשבו רכבת עם מלא אש, הכל בוער, אנשים צועקים, אנשים אחרים מנסים להוציא אחרים מהקרונות והכל, מלא פצועים, מלא הכל. השחקנים שלנו חלקם מנסים לרפא אנשים אחרים, ואחרים שהם בעצם יותר מהירים ויותר שמים לב, בעצם הפרספשן יותר גבוה, הם שמים לב שיש זאב שבורח מהרכבת. עכשיו, הם כבר יודעים שהארפד, הוא גם יודע לשנות צורה, אבל גם יש מישהו שכנראה עזר לו לפני זה, ועזר לו לשנות צורה לדברים אחרים שהארפד לא יכול. וזה בעצם מה שעזר לו בעצם גם להתחבא, וגם לשרוד במשך היום, וגם נתן לו בוסט של לברוח במהירות גבוהה יותר ממה שהוא יכול בדרך כלל. אז לילה, רכבת, צרחות, קצת אש ליד, חלק מהשחקנים נשארים לטפל בפצועים ובהרוגים כנראה, ואיזה שני שחקנים אם אני לא טועה, או אולי 3, מנסים לרדוף אחרי זה עד שהם בורחים מהקטע של האש, לאיזשהו סוג של שדה ויש יער באופק, הזאב בורח ליער, הזאב שהוא כנראה גם הארפד הזה, והם מחליטים לא להמשיך לרדוף אחריו עכשיו, שזאת החלטה לדעתי הגיונית לגמרי וידי צפויה, כי אתם 5 שחקנים, אתם פצועים, חלקכם בזבזתם כבר חלק מהקסם והכל כי היה קרב על הרכבת, לילה, שבלילה הארפדים הם הרבה יותר חזקים, יער, שטח שאתם לא מכירים בכלל, אמצע שום מקום, אין לכם מאיפה לקרוא עזרה, אין שום דבר מסביב. הגיוני שאתם יודעים בערך את הכיוון, ועכשיו צריך לחשוב איך אתם משיגים את הארפד הזה, ואיך אתם משיגים את הדמות הזאת. מה אומרת ההרפתקה? ההרפתקה קובעת שהשחקנים רודפים אחרי הזאב, שהוא הארפד. למה? דבר ראשון, זאת החלטה של שחקנים, ולא החלטה של מי שכותב את ההרפתקה. אין להם שום סיבה לעשות את זה. כמו שאמרתי, לילה, ארפד מאוד חזק, הוא בכלל ארפד, וכדי לעשות קרב עם ארפד צריך לתכנן קצת מראש, ולא סתם לרדוף וללכת ראש בראש. הם פצועים, אין להם חלק מהריסורסס, אין להם נגיד ספל סלוטס שהם בזבזו, בעצם תקסמים וכל מיני דברים כאלה, או כל מיני יכולות אחרות, הם חייבים מנוחה כלשהי. אבל ההרפתקה אומרת, השחקנים רודפים אחרי הזאב ליער. לא, למה שהם יעשו כזה דבר? בסוף השחקנים אחרי הרבה מאוד מחשבה וכל מיני בוא נגיד אויבים חדשים שהם השיגו לעצמם
כן מצאו את הרפד הזה בסוף, די פצוע, והיה קרב, והם הרגו אותו, לא הצליחו לקחת אותו בחיים, ולקחו את החרב, ועשו איתה את מה שהם עשו. אני כבר עשיתי סרטון על ההרפתקה הזאת, ודיברתי על הרבה מאוד דברים, יצא איזה, נראה לי איזה 50 דקות או משהו כזה, והחלטתי פשוט למחוק אותו, כי לא רציתי שזה יהיה 50 דקות, אז בגלל זה קיצרתי את זה לשלוש דברים עיקריים. באמת, זאת הייתה אחת ההרפתקאות הכי לא נוחות, בוא נגיד ככה, שהרצתי, אני לא הרצתי אותה כמו שהיא, אני הייתי צריך לשנות מלא דברים ולחבר אותה לכל הקמפיין הגדול שהרצתי. בסוף, אצלי זה כן יצא סבבה, אני חושב, אבל בכלליות, באמת, איך שזה כתוב, בוא נגיד, by the book, זה היה אחד הדברים הכי רעים שקראתי, הכי, בוא נגיד, זה נראה כאילו מי שכתב אותה, הוא בעצם ממש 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 מהר, להוציא איזושהי הרפתקה, ולא חשב על הרבה דברים, והוא גם כנראה חשב כזה, למה שהם ירדפו אחרי הרפד הזה בלילה? לא משנה, בוא נכתוב שהם ירדפו. לא יודע, זה היה לי ממש לא נוח, לא מתוכנן כמו שצריך, והייתי צריך לשנות מלא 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 דברים, למרות שהרעיון הכללי הוא כן נתאים למה שאני רציתי להריץ. מה אתם חושבים? יצא לכם להריץ איזשהם הרפתקאות שהתחלתם נגיד, ואז אמרתם, וואו, מה אני עושה פה? ומה השחקנים שלי אמורים לעשות עכשיו? יצא לכם להתקל בדברים רעים? אולי יצא לכם אולי להתקל בדברים ממש טובים? יצא לכם להריץ איזשהם הרפתקאות שחשבתם כאילו, וואו, כי לי כן יצא באיזה כמה, אולי נעשה על זה איזה סרטון בהמשך, על דברים טובים. ספרו קצת, או בתגובות פה, או בפייסבוק, תירשמו לערוץ, תלחצו על הפעמון כך שתדעו כל פעם שסרטון חדש יוצא, שיהיה לכם אחלה שבוע ואחלה משחקים, תהיו בריאים.